כשמשה רבנו מקבל את השליחות לדבר על עם ישראל, אז יש לו שתי בעיות, שתיים הוא התמודד. אנחנו בדרך כלל זוכרים אחת מהן, את כל, כל המאבק עם פרעה, שפרעה לא רוצה לשחרר את עם ישראל. אבל משה רבנו אומר שיש לו בעיה לא פחות גדולה. עם ישראל לא מאמין. אין, בני ישראל לא ישמעו אליי. איך ישמעו לי פרעה? וזה באמת קושיה גדולה. איך אתה יכול לגאול עם שלא מאמין בזה, לא חושב שזה אפשרי? בסופו של דבר, גם זה וגם זה נפטר. כי הקדוש ברוך הוא יוצר רוח האדם בקרבו. זאת אומרת, אדם יש לו יכולת ללמוד, זה כמו חיסונים. חיסונים זה פלא גדול הרי, נכון? ברגע שהאדם, הגוף, המנגנון הפנימי של הגוף מזהה מחלה, אז הוא לומד איך להתגונן מולה. ככה. הוא משתנה, יודע להשתנות, יודע ללמוד. ככה בני האדם יודעים ללמוד. כשאתה מלמד אותם, אתה נותן להם, הם משתנים, וכך קורה לעם ישראל. עם ישראל הוא מתהפך, וגם פרעה מתהפך. השם נותן את חן העם ביניהם ביני מצרים. ועם ישראל שבהתחלה היה חסר אמון, וגם בדורנו ראינו את זה עין בעין. איך עם ישראל לפני 100 שנה לא האמין, ו-150 שנה לא האמין שזה אפשרי בכלל לעלות לארץ ישראל, ליישב אותה, בודדים האמינו. ואומות העולם בכלל ידעו מה שאהבו אותנו אהבת מוות. והנה הכל התהפך, ברוך השם. יוצא הרוח אדם מקרבו, ככה גם כן היום, אנחנו חושבים בית מקדש. אין בני ישראל לא יאמינו לי, איך יש מני פרעה? יהיה ויהיה.